שלום לך לכולם. יציבות נפשית. יציבות נפשית הוא דבר שאנחנו רואים שהוא במפתח האישיות של האדם. ללא יציבות נפשית, אדם לא מסוגל לפעול. אדם יוצא מביתו אחרי מריבה עם בת זוגתו. אדם, ילד הולך לבית ספר והוא לא מרגיש שיש לו שייכות לבית. אדם ביקר אצל מנהל הבנק ואמר לו שהחשבון בנק במינוס גדול. בכל אלה, עשית רעך. מנסה להוציא אותך מתוך אותך, מתוך השלווה הנפשית שלך. בגיל מבוגר ואת עוד לא נשואה, בגיל מבוגר ועוד לא היית בהיריון, וכן הלאה, או מצב בריאותי מסוים, כל אלה מוציאים אותנו מהאיזון הנפשי שלנו, והלב הוא קודש הקודשים, וברגע שאנחנו שם, אנחנו שוב חוזרים לאזור הכאוס של החיים. והשאלה היא, איך אנחנו יכולים להגיע לשם, לאיזון הנפשי? והתשובה היא שכל זמן שאנחנו נתלה את מבטחנו באחרים או בדבר מסוים, באירוע מסוים צריך לקרות, זה הכסף הזה ייכנס. האישה הזאת תיתן יציבות נפשית, בעלי ייתן יציבות נפשית, הילד הזה יביא. כל המצבים הללו שאנחנו תולים אותם באחרים, הם לא יקרו. ועל זה אמר דוד המלך תהילים, אל תפתחו בנדיבים לבן אדם שאין לו תשועה. זאת אומרת, לא שהאדם הוא לא טוב, לא שבאדם אי אפשר לפתוח, אפשר לפתוח וצריך לפתוח, לכן הורים הם הדוגמה לנו כדי שדרכם נוכל להגיע לבורא עולם. אבל בורא עולם לא רוצה שותפים, אנחנו צריכים להשליך את מבטחנו בשני דברים. אחד, קודם כל זה בקדוש ברוך הוא. הבוטח בשם מסוגב, והבוטח בשם חסד סובבנו, וצדיק באמונתו יחיה, והדבר האחרון שישנו רק להחזיק חזק באמונה. אומר פרופסור ויקטור פרנקל, אומר פרופסור קארל יונג, שלמעלה מ-35 שנים של עבודה מאומצת, הוכיחו לו שלא היה מקרה אחד של אדם שעברי, לולא שהחזיק באמונה, לא חשוב מה דתו, עדתו, גילו או מוצאו, גבר או אישה, ילד או מבוגר. ולכן ראשית כל להחזיק חזק בביטחון ואמונה בקדוש ברוך הוא, כי הקדוש ברוך הוא לעולם לא יחזב, לעולם לא יבטיח ולא יקיים. השמש יוצאת בדיוק בשנייה שהיא אמורה, שוקעת בשעה שהיא אמורה, כוכבים, גלקסיות, אנחנו כל כך פירורים קטנים, אז אנחנו קטנים מאוד על הקדוש ברוך הוא, לתחזק, להחזיק, להקשיב לתפילתנו, פשוט לפתוח פה ולשיח ולדבר עם בורא עולם. שתיים, עננו להיות בטוחים בעצמנו. למה שיהיה בטוח בעצמי? והרי כתוב בחז"ל לעולם, אל תאמין בעצמך עד יום מותך. נכון, אבל לדעת מה הערך שלך כבן אדם, כי גם נאמר באותו מקום שכל הנברא לשמי ולכבודי בריאתי ועשיתי, וכבודי זה שם הנשמה, נשמה שלך מיוחדת. בורא עולם נסך בך כוחות מיוחדים שאין לאף אחד בבריאה. לכן צריך אדם לומר, בשבילי נברא העולם לא בזכות, אלא בחיוב. חובות הלבבות, אומר מסילת ישרים רבנו רמח"ל, מה חובת האדם בעולמו? זה חובה שיש לי כלפי בורא עולם, ובורא נתן לי כוחות כדי ליישם את אותה חובה שיש לי. ואליי לכן קודם כל לדעת שבורא עולם הוא אוהב אותי מאוד, ועשה את הכי טוב בשבילי תמיד, ובכל רגע נתון בחיים זה המסלול שאני צריך לעבור. לכן אף אחד, אף מצב, לא אמור להוציא אותך מהיציבות הנפשית שלך, זה הניסיון. איך לא לצאת מזה? אי אפשר לפעול תחת לחץ וסטרס ומתח נפשי. אי אפשר לפעול מתוך כאוס, פאניקה ופחד. כן אפשר לפעול מתוך יציבות נפשית ושקט נפשי. כן, אנחנו נתנסה בזה רבות כל יום בחיינו, לכעס, לאגרסיה, לפניקה, לפחד, וכל שאר המרים שרואו, או בריחה, או בריחה לתאוות, או בריחה להתמכרויות, והדבר הנכון, למצוא את זה בתוכך. את היציבות הנפשית, אם קשה לך הדבר, צריך לפנות לאדם שהוא מקצוען, כדי שיוכל לתת לך את הכלים ואת הדרך ואת התהליך כדי להגיע ליעד הזה. אבל זה המסלול הראשון שעליך ועלייך לחוות. לכולכם, בהצלחה רבה. רוצים לפנות לכל שאלה.